אזרחי ישראל, אנחנו במערכה גורלית על קיומנו. יהיו ימים קשים, אבל הולכים להיות ימים גדולים מאוד. ואני מעריך את זה שבין האזעקות אתם מנסים לקיים שגרת חיים, זה בסדר, אבל צריך לקיים גם את הוראות פיקוד העורף. כאן מאחורי נמצא מקלט ציבורי. אני הולך ברחוב, אני שומע את האזעקה, אני רץ פנימה. ואנחנו יודעים שאם אתם הולכים למרחב הבטוח הקרוב ביותר אליכם, סיכויים טובים ביותר שלא תיפגעו. איבדנו אתמול 3 נפשות יקרות, לא הספיקו להגיע למרחב המוגן. לידם, אנשים שהיו בבית שנפגע ישירות מטיל, כיוון שהם היו במרחב מוגן, הם לא נהרגו. ולכן כתוב במקורותינו, בתורה, בספר דברים, ונשמרתם מאוד לנפשותיכם. אז תשמרו על הנפש, תשמרו על הגוף, תשמרו על החיים שלכם. הישמעו להוראות פיקוד העורף. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.